פה על הפודיום הזה, זה לא יאומן. נדמה לי שגברתי המזכירה אפילו לא הוחלף, וטוב שכך. אם הוחלף, נראה לי שלא. לא יודע, זה שווה בדיקה. הוחלף. זה הוחלף? אה, הוחלף. ובכן, הפודיום הוחלף. הוא השיב לך בצרפתית שלך. חבר כנסת מאיר כהן הנכבד ועזיז, לתרגם? בערך כמו חבר מרעיו, החבר שלי. חברת הכנסת בן ארי, נא לא להפריע לו בדרכו לכאן. למה את באה אחריו? יושב ראש הקואליציה, שומעים אותו עד כאן. חבר הכנסת ביטן, חבר הכנסת ביטן, יש רעש סביבתי שבא מהכיוון שלך. הפגיות צעקות, אדוני. אני בטוח שביטן לא היה פג. חבר הכנסת מיקי לוי, בדיוק תורך הגיע, אתה לא צריך קריאה לסדר. אז בסדר, אז תבחר, חיים קשים. אני מוחק אותם בזה הרגע. השר התחיל ב-12:16. אתה יודע כסגן יושב ראש הכנסת שכששרים כאן אנחנו לא מפעילים את השעון, אבל אנחנו רושמים שעה מתי הוא יתחיל. ואם אתם תמשיכו להפריע לשר, אני אעריך לו עוד. בבקשה, אדוני. אני התבלבלתי מקריאת הביניים של יואל חסון, אז אני אתחיל את הפסקה הזו מההתחלה. אני אומר לכם, אם אני עכשיו הממשלה מעלים את כל ה-OECD, יוצא מהם לגמרי. רק צרות יש לנו מזה מאז שאנחנו נכנסנו לתוך ה-OECD כל הזמן, כן. כל ידענו, מה? היינו בליגה למקומות עבודה, מה זה משנה? עכשיו פה, כל רגע אתה צריך להשוות את עצמך ואתה בצרות. יהי שלום בחילך שלווה בארמנותייך, יהי שלום בחילך שלווה בארמנותייך. הצעת צחוק נגמרה, אני מבקש שקט